אם הייתם מניחים בשורה אחת את כל כלי הדם בגוף שלכם, הם יהיו באורך 95,000 קילומטרים. וכל יום הם נוסעים שווה ערך ליותר מ-7,500 ליטרים של דם. למרות שזה למעשה אותם 4 או 5 ליטרים שממוחזרים שוב ושוב. מעבירים חמצן וחומרים מזינים יקרי ערך כמו גלוקוז וחומצות אמינו לרקמות הגוף. כל הדם הזה מפעיל כוח על הדופנות השריריות של כלי הדם. הכוח הזה נקרא לחץ דם, והוא עולה ויורד עם השלבים של פעימות הלב. הוא הכי גבוה במהלך הסיסטולה, כשהלב מתכווץ כדי לדחוף דם דרך העורקים. זה לחץ הדם הסיסטולי שלכם. כשהלב במנוחה בין פעימות, לחץ הדם יורד לרמה הכי נמוכה שלו, הלחץ הדיאסטולי. אדם בריא טיפוסי מייצר לחץ סיסטולי של בין 90 ל-120 מילימטר כספית, ולחץ דיאסטולי בין 60 ל-80. יחד, מדידה נורמלית היא מעט פחות מ-120 על 80. הדם זורם ברחבי הגוף דרך הצינורות של מחזור הדם. בכל מערכת צינורות, מספר דברים יכולים להשפיע על הכוח על דופנות הצינורות. התכונות של הנוזל, נוזל נוסף, או צינורות צרים יותר. אז אם הדם מתאבא, לחץ גבוה יותר נחוץ כדי לדחוף אותו. אז הלב יפעם חזק יותר. דיאטה מרובת מלח תוביל לתוצאה דומה. המלח מקדם עצירת מים, והנוזל הנוסף מגביר את נפח הדם ולחץ הדם. ולחץ, כמו תגובת הילחם או ברח, משחרר הורמונים כמו אפינפרין ונורפינפרין, שמצרים כלי דם עיקריים, מגבירים את ההתנגדות לזרימה ומעלים את הלחץ במעלה הזרם. כלי דם יכולים בדרך כלל להתמודד עם השינויים האלה בקלות. סיבים אלסטיים שמוטמעים בקירותיהם הופכים אותם לעמידים. אבל אם לחץ הדם שלכם עולה באופן רגיל מעל 140 על 90 בערך, מה שאנחנו קוראים לו לחץ דם גבוה, ונשאר שם, הוא יכול לגרום לבעיות רציניות. זה בגלל שהלחץ הנוסף על קירות העורקים יכול לייצר קרעים קטנים. כשהרקמה הפגועה מתנפחת, חומרים שמגיבים לדלקת, כמו תאי דם לבנים, מתאספים סביב הקרעים. שומן וכולסטרול שצפים בדם נדבקים גם הם, ולבסוף בונים צורה של פלק שמקשה ומאבד את קיר העורק הפנימי. המצב הזה נקרא טרשת עורקים, ויכולות להיות לו השלכות מסוכנות. אם הפלק פוקע, קריש דם נוצר על הקרע וחוסם את הצינור שכבר היה צר. אם הקריש גדול מדי, הוא יכול לחסום לגמרי את זרם החמצן והחומרים המזינים לתאים במורד הזרם. בכלי דם שמזינים את הלב, זה יגרום להתקף לב. כשתאי השריר הלבביים, נטולי החמצן מתחילים למות. אם הקריש חוסם את זרימת הדם למוח, הוא גורם לשבץ. כלי דם סתומים באופן מסוכן יכולים להיות מורחבים על ידי תהליך שנקרא אנגיופלסטיה. בתהליך זה, רופאים משחילים חוט דרך כלי הדם לאזור החסום, ולאחר מכן מניחים בלון צנטר לא מנופח על החוט. כשהבלון מנופח, הוא פותח שוב את המעבר. לפעמים צינור קשיח שנקרא סטנט מונח בכלי הדם כדי להחזיק אותו פתוח. הוא מאפשר לדם לזרום בחופשיות כדי למלא את התאים הרעבים לחמצן במורד הזרם. להישאר גמישים תחת לחץ זו משימה קשה לעורקים. הנוזל שהם שואבים מורכב מחומרים שיכולים להידבק ולסתום אותם. והלב הבריא הטיפוסי שלכם פועם בערך 70 פעם בדקה, ולפחות 2.5 מיליארד פעמים במהלך חיים ממוצעים. זה אולי נשמע כמו לחץ שלא ניתן להתמודד איתו, אבל אל תדאגו, העורקים שלכם מותאמים לאתגר. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם ועוד, הרשמו לערוץ. זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.